יש הורים שקיבלו הודעה שלא יהיה להם צהרון. אז אני אגיד שלנושא הצהרונים עוד רגע, אנחנו ממש בעוד שעה וחצי מתכנסים. המגמה שלנו היא לפתוח צהרונים בכל בתי הספר. אז ההודעות יכולות להיות הודעות בהקפאה, אנחנו נתכנס וכמובן נפתח. מקום, גן שיש בו רק 4 או 3 מההורים שרוצים בכלל צהרון, שאין ביקוש, לא נפתח בגן כזה, ונוכל להציע ניוד. אבל צהרונים אחרים שיש ביקוש, כולם ייפתחו. זאת ההזדמנות להגיד שאנחנו, כמו כל מדינת ישראל, במשבר סייעות מאוד מאוד חריף וגדול. ויחסית למקומות אחרים... זה העניין של כוח אדם. כל מדינת ישראל. יחסית, אני יושב בפורום ה-15, ואנחנו עושים שם דיונים מאוד מאוד דחופים ורציניים. מצבנו הכי טוב, אני יכול להגיד לכם בוודאות. אנחנו משקיעים המון בתנאי שכר, בלגייס, באמת, היא יכולה לספר לכם על המעשים שהיא עושה, כשיושבת-ראש ועד העובדים, יחד עם החינוך ויחד עם הרווחה, כדי לטפל בסיפור הזה. הדברים האלה הם תוצאה של, א', גם של משבר הסייעות של כוח אדם, אבל גם של הגדלים, של הכיתות הקטנות. זה לא אמיתי. אין ילד שיוצא להיות בצהרון שלא יוצא. את יכולה להיות חייבות שלי, אני מוקלט, מצולם. לא ילד באשדוד שירצה צהרון שלא נדאג לו שלא צהרון.